השאלה שלי לא מוגדרת, אני שותף בחוויה שאני מרגישה שאני באיזושהי מלכודת עם עצמי, שאני לא רואה אותה. אוקיי. אחרי הפגישה הקודמת, נורא כעסתי עליך, והאמת שהרגשתי שאני כועסת על עצמי. שאני חושבת שאני כועסת על עצמי, שאני הולכת שולל אחרי מורים. אוקיי. ואז ראיתי שזה מלכודת שיש לי, זאת אומרת, עם כל המורים, זה לא קשור אליך ספציפית, וזה גם קשור אולי אפילו למערכות יחסים, גברים, באופן כללי. אבל זה תמיד יהיה משהו שאת כועסת עלייך, זה אף פעם לא יכול להיות עלייך. כן, כן. זה ברור, לא? כן, הרגשתי שאני ממש כועסת על עצמי. גם אם מישהו גונב אותך ברחוב, זה למה אני לא נזהרתי ממנו. כן, זה. למה אני לא... ממש מצחיק שאני עכשיו באה ושואלת אותך. בסדר, בסדר. ואז אני אכעס על עצמי עוד פעם, ישר אחרי שתיתן לי את התשובה ואני אצא מכאן. למה? למה אני חוזרת ומקשיבה? כי בעצם זה מלכודת כזאת. לא, הבעיה היא לא בזה שאת מקשיבה, הבעיה בזה שאת מאמינה. הבעיה היא שאת מסיימת את החיפוש שלך בהקשבה, זאת הבעיה. מבינה מה אני אומר? נגיד שאת עכשיו יש לך שאלה. חיפשת לאחרונה משהו בגוגל? חיפשת? למה חיפשת? תלבד, תעברי אתר, אתר, תלכי לאינדקס, תעברי, תחפשי למה. כי הוא מוצא לך את המידע, אבל את לא מאמינה לגוגל, את נכנסת, בודקת. אם זה טוב, את אומרת מצאתי, ואם זה לא טוב, את אומרת לתוצאה הבאה, נכון? עכשיו, מורה במרכאות אמור רק לתת לך קו חשיבה. עכשיו, הקטע הוא שאצלך הוא נתן לי את הקו חשיבה, אני מאמינה בו. זה החיסרון. אבל זה לא, אבל זה לא למה שאלת, ההיגיון אומר שתשאלי. כאילו, למה שלא תשאלי? יש לך שאלה, תשאלי. אם אני רוצה לדעת איך להגיע לחיפה, אני שואל איך להגיע לחיפה. למה שאלת? היית צריך לשאול את כל הכבישים, ועד שאתה מוצא. מבינה? תבדל. השאלה היא כאילו עם הכעס שלי על עצמי. רגע, תבדל את ההבדל. אני מבינה, אתה אומר שאני רק כאילו אני רק שומעת את הדרך, אבל אני לא הולכת בדרך. לא, את יכולה, הרעיון הוא, נגיד רבי נחמן לדוגמה, למה אני החזקתי ממנו? קודם כל כולו שיקר אותי אף פעם, לא מצאתי דבר אחד שהתברך לי שקר. ועכשיו הרעיון הוא שכשאני חיפשתי, אז כל פעם שהייתה לי איזו התלבטות, אמרתי קודם כל בוא נבדוק מה רבי נחמן אמר על זה. וכשאני מחפש, אז קודם כל נאמר על האופציה שהוא אמר. זאת אומרת, נגיד שאתה אומר, זה ככה או ככה, אז אני קורא בספר, הוא אמר שככה. אני אומר, בוא נבדוק אם זה באמת ככה. למה אני עכשיו לחפש את הכל? הוא כאילו סטטיסטית, הוא צודק. בוא נבדוק קודם מה הוא אמר. אבל לא שמחתי עליו. זה לא, הוא אמר וזהו. לא, הוא אמר, ולכן אני אבדוק את מה שהוא אמר. את מבינה את הנקודה? כן, אני חושבת שהבעיה שלי היא, יש לי שתי בעיות בהקשר הזה. יש לי הרבה בעיות, אבל בהקשר הזה שתיים, אחת מהן היא שאני הרבה פעמים חושבת שהמורים פשוט משקרים. מה זה עניינך? מה זה עניינך? מה זה ענייני? אז אם אני... גם המציאות משקרת אותך, סתם שתביני. גם המציאות שאת יכולה להכיר, אולי זה משקר אותך. זה לא המציאות. אולי הספר שלך משקר אותך. זה עניין. הספר שלי, זה העניין. והבעיה שלי שאני חושבת שהמורים. אוקיי. והבעיה השנייה... רגע, לפני הזה. קודם כל, את הבנת את ההבדל, יש לשאול עצה ויש להאמין לעצה. עכשיו, נגיד שמסבירים לך, נגיד, את אומרת, איפה יש מים, אומרים לך שם. עכשיו, זה בסדר ששאלת, זה גם בסדר שתלכי לשם, אבל תבדקי אם יש שם. זאת אומרת, אל תגידי, אם אמרו לי, אני הולכת, לא בדקת. אם יש תאום, אמרו לי, אני אלך, או לא, נשקול, ואז אני אחליט ללכת בדרך שלי, כי אתה הולך בסוף בדרך שלך. ככה אמור להיות. מבינה את הנקודה? זה ברור לך העניין, כאילו? כי אמרת, כי למה אני אומר? כי את אמרת שאחרי שתציגי פה, תגידי לעצמך, למה שאלתי? אז לא אומרת, למה שאלתי? כי מישהו ישב בדק את זה ושאלת אותו. אפילו נגיד שעכשיו את רוצה להתקשר למישהו במקום אחר, את בעצם משתמשת בפלאפון. למה? תבני לבד, למה את משתמשת בפלאפון? תפתחי את השיטה ותחקרי, למה את משתמשת בפלאפון? כי אומרת, מישהו כבר בדק, למה את צריכה לבדוק מחדש? עכשיו, אם מישהו מביא לך פלאפון, את משתמשת, אם זה עובד, את אומרת עובד אם זה לא עובד, את זורק את הפלאפון, לוקחת אחד אחר, נכון? עכשיו, אותו דבר, יש לך איזה מטרה, אני רוצה להשיג תכלית X. שואלת, איך להשיג את התכלית? בא מישהו אומר לך ככה, בודקת, עובד, עובד, לא עובד, עוברים לבא אחריו, זה הכל, אין בזה שום פסול. מה את מבינה? הבנתי משהו. את כזאת? מה זה כזאת? את באמת ככה, זאת הגישה שלך? של לבדוק ו... כן, כי אם זאת הייתה הגישה שלך, את עושה את זה בפועל, אבל אם זאת הייתה הגישה המוצרת שלך, לא הייתי יכולה לבוא לעצמך בתלונות. כן. כי ככה זה אמור לעבוד. כאילו, איך ציפית שזה יעבוד? זה הבנו את זה? כן. אוקיי, מה השאלה? אני
דבר שני... לא, אז אמרת הראשון שאתה חושבת שמשקרים אותך. כן. מה זאת אומרת? שאתם לא מתארים את האמת באמת. אוקיי. זאת אומרת, אבל זאת אומרת שאת מניחה שיש איזה אמת, ואת מניחה שמה שאיקס אומר לך זה לא האמת המוחלטת. עכשיו, נניח שזה נכון. עכשיו, השאלה היא קודם כל, האם טכנית הוא יכול להסביר לך את האמת המוחלטת? או שהוא רק יכול להגיד לך, הנה, זה שם. מבינה? זו גם שאלה חשובה. אבל קודם כל, את מניחה שיש אמת מוחלטת, ואת מניחה שהוא יותר חכם מזה, שהוא מורה וזה לא מורה, ואז את אומרת, למה הוא לא אמר לי את האמת המוחלטת? יש פה הרבה מאוד הנחות. כאילו, אולי אין אמת מוחלטת, אולי בכלל את סתם מחפשת ולא צריך לחפש. כן, בדיוק. אז כל השאלות האלה חוזרות אליי כמו גומר, ואז אני מאחלת... כי את חייבת את לקחת אחריות, האם אני רוצה לחפש כן או לא. נכון. ואז אני אומרת לעצמי, בכלל, אני שאלה, המחשבה שכל החיפוש הזה אחרי איזה הערה מטופשת, גורם לי כל כך הרבה סבל, ואז אני גם שוב נורא כועסת... אני מסכים איתך, זה נכון אבל. כן. כן, ובגלל זה אני כועסת את עצמי. גם זה נכון. את מבינה אותנו? כן. אני מסכים איתך. אני מעוניין שלא יעניין אותך יותר הנושאים האלה. בוא נגיד שהם יעניינו אותך כמו שהם מעניינים אותי. כאילו אותי הם גם מעניינים, אבל הם מעניינים אותי כאילו, כי זה מעניין אותי. לא בקטע שאני מחפש את זה. כאילו סתם, יש פה משהו מעניין. בוא נראה, זה ככה, זה ככה, כאילו כמו איזה סרט. אתה לא כאילו, אני חייב להגיע את זה. כאילו זה לא, כאילו, זה לא, את מבינה? אז מה זה אומר? לאיפה לוקחים את זה? בואי אני אסביר לך מה העניין של החיפוש הערה. מה זה החיפוש הערה? כשהיית ילדה, בת 3, לא חיפשת הערה? לא. אולי כן. עכשיו בואי נסביר מה זאת אומרת חיפוש הערה. חיפוש הערה כמובן חיפוש משמעות אינטימטיבית. חיפוש משמעות מוחלטת, חיפוש תכלית מוחלטת, עושר מוחלט, סביבות רצון מוחלטת, נכון? עכשיו כשהיית ילדה בת 3, הביאו לך צעצוע, עכשיו, כשהיית ילדה בת שנה, נגיד, הביאו לך צעצוע, שיחקת בו. אבל כשהיית ילדה בת שנתיים, שלוש, כבר אמרת, אני לא רוצה את זה, אני רוצה אחד אחר. זה כבר סוג של חיפוש רוחני, בתכלס. זה כאילו סוג של, לא, זה לא מספיק לי, זה לא שלם בעיני, אני רוצה משהו אחר. ואז גדלת וקיבלת עוד משהו אחר, ועוד משהו אחר, ועוד משהו אחר, וכל פעם אמרת, אני רוצה יותר גדול, יותר גדול, יותר גדול. עד שהגעת לגיל מסוים, שאמרת, די, אני עכשיו רוצה את הדבר שכשאני אמצא אותו, אני לא אחפש יותר. אז קודם כל, זאת אומרת שהחיפוש הוא דבר מובנה, ובן אדם, מגיל אפס הוא מחפש. זה הגיוני, מה שאני אומר? הגיוני, זאת אומרת, עצם זה שאתה, או אמא שלך אומרת לך, תאכל מרגרינה, ואת אומר לה, אני רוצה את זה חמאה, זה נקרא סוג של חיפוש רוחני, כי אתה אומר, זה לא טוב לי, אני רוצה משהו אחר. עכשיו, הקטע הוא שאתה כל פעם מחפש משהו אחר יותר גדול, משהו אחר יותר גדול, ואז אתה קולט את הקטע, אתה כאילו קולט שכל פעם שאתה מוצא, זה לא מספיק לך, מוצא, לא מספיק, אתה אומר, די, אני עכשיו רוצה להשתחרר מהחיפוש, ואז אתה בעצם מתחיל לחפש את הדבר שאתה מקווה שכשתמצא אותו לא תחפש יותר. ואז אתה שואל את עצמך, מה זה חיפוש, למה אני מחפש, איך נובע החיפוש, יש חיפוש, יש סוף, אין סוף, כל הסיפורים, יש אלוהים, אין אלוהים, יש משמעות, אין משמעות, אז נתחיל את כל השאלות. לכן החיפוש הערה הוא משהו מובנה בבן אדם. עכשיו, מישהו שלא מחפש הערה, מה זה אומר שהוא לא מחפש? מישהו שהגיע להערה מחרות, זה אומר שכשהוא אוכל אבטיח, הוא נהנה מהאבטיח. זהו, לא אכפת לו שום דבר. זאת אומרת, עכשיו, ובצד שני, יכול להיות שבו זמנית, הוא פתאום יראה משהו אחר, ונגיד, בא לי לאכול את הדבר האחר, אבל הוא שלם עם זה גם כן. וזהו, וכאילו, הוא לא מחפש איזה משהו. אולי מבחינתו, זה עצמו השלם. עכשיו, מה זאת אומרת השלם? מה זאת אומרת השלם? תחשבי, אני אביא לך בעוצמה, שתביא לי את העוצמה. תחשבי שלאלוהים הייתה מטרה. נניח שהייתה לו מטרה. נניח שלמציאות יש מטרה, ונניח שעכשיו הגענו לרגע האחרון של המציאות. כאילו, להגיד שיש מטרה זה אומר שיש התחלה, זה לא בדיוק נכון. להגיד שהגענו לסוף, זה גם לא כל כך נכון כי אין סוף. אבל נניח שיש איזו התחלה לכל המציאות הזו, שיש איזושהי סיבה, והגענו לסוף. עכשיו, אז לכאורה, זה סביבות הרצון הכי גדולה, הכי אפשרית. זאת אומרת, כל הסביבות רצון האפשרית, זה נגזרת של הסביבות רצון של אלוהים מהתכלית הבריאה שלו, נכון? עוד פעם. נגיד, את רוצה משהו? את
נגיד, עכשיו קופץ לך, אני רוצה לאכול. את הולכת, עושה פעולות, ובסוף אוכלת. אז את שבעת רצון, הייתה לך מטרה, סיבה, היו פעולות, ובסוף אחת, נכון? עכשיו הרצון שלך יתמלא. עכשיו, כל הדברים האלה הם תתי תהליכים של התהליך הכללי, שאלוהים רצה לברוא את העולם, ברא אותו, עשה רצף אירועים, עד שהגיע לאירוע האחרון. זאת אומרת שסביעות הרצון של הבורא מהבריאה, זאת סביעות הרצון הכי גדולה שיש בעולם. כאילו בסוף, נניח שאלוהים הצליח למלא את המטרה שלו, והגענו לרגע האחרון של המציאות, זה הדבר הכי... נכון? עכשיו הרעיון הוא שאת צריכה להגיע למצב שכשתאכלי תפוח, את תחווי סביעות רצון כאילו כל החסרונות נשלמו, הכל נשלם. הבנת את הנקודה? זאת אומרת שלא תחפשי שום דבר נוסף מעבר לזה. שמבחינתך כל החסרונות שלך מתמלאים בדבר. ואם לדוגמה את רעבה, נגיד, ואת חובה רעב, ואת עולה, עכשיו, אז גם כן מבחינתך רעב מושלם בצורה שאין שלמות אחריה, וגם את הולכת לאכול, ואין שלמות, וכאילו שבעצם ללכת לאכול, זה בעצם להגיד שהרעב זה חיסרון. נכון? אם אדם הולך לאכול, זאת אומרת שהוא אומר שזה שהוא רעב זה חיסרון. וגם זה שאת חובה חיסרון, צמצום, זה עצמו מושלם בעינייך בשלמות שאין שלמות אחריה. עכשיו, שלמות שאין שלמות אחריה, הכוונה, הסביעות רצון של התכלית של כל הבריאה כולה. אם לכל דבר יש משמעות ועוד משמעותה כשהגענו למשמעות הראשונה, את צריכה להיות במצב, את יכולה להיות במצב שבכל דבר את חובה את שלמות המשמעות. מה את מבינה? איך מגיעים למצב כזה ש... זאת השאלה מתבקשת, אבל מה הבנת אבל? זה הכוונה שאת לא מחפשת הערה. זהו, מבחינתי, התפוח הזה מספיק, זהו, לא שום דבר. אז תפוח מספיק. מבחינתי, סיימתי, זהו, עד כאן. וכמו שבן אדם, נגיד, מסייר, אומר, אני שבע, לא יכול יותר. אני סגור. וכמו שבן אדם, נגיד, מסיים, כאילו אומר, זהו, אני סיימתי, אני התמלאתי. אבל תחשבי שכל הרצונות שלך מתמלאים מכל פעולה. ואף על פי כן יש לך רצון, ואף על פי כן את עושה פעולות, ובכל פעולה ופעולה הרצון מתמלא כולו עד הסוף. אז אולי גם החיפוש אחרי הערה הוא חלק מזה, מה... נכון, אבל גם אני מחפש הערה. מה זאת אומרת לחפש הערה? כשאני שואל את עצמי למה זה ככה, למה זה ככה, סתם קורה משהו, אני שואל את עצמי למה זה קרה, זה בעצם סוג של חיפוש הערה. אני בעצם מחפש להעיר לעצמי משהו, אני כאילו אומר חשוך לי, אני לא מבין, אני רוצה להעיר את זה. כל דבר שאתה לא מבין, דבר אני רוצה להבין, סוג של חיפוש שערה, אתה חווה חושך, אתה רוצה להעיר את הדבר, להבין אותו. אבל זה לא באמת חיפוש שערה, כי מבחינתי מה להבין אותו זה אותו דבר. אתה יבין אותו, להבין אותו זה אותו דבר. כאילו אתה גם מחפש וגם לא מחפש בו זמני. מה את מבינה? ששוב הצבת לי יד חדש? לא, אבל אני מסביר לך את החוקיות שלה, אני מסביר לך את הסוף.